האשפוז בבית החולים היא חוויה מורכבת עבורנו הילדים, וגם עבור אמא ואבא. ילדים זה הדבר הכי חשוב לנו. להורים מאוד מאוד חשוב להבין שהילד שלי מטופל אצל מישהו שהם יכולים לסמוך עליו. זה היום הרביעי שלנו. את הגישה שלהם לילדים נהדרת. מדברים איתם ומסבירים להם, ועם סבלנות ואכפתיות. מאוד מהוגיע לדעת שיש כזה צוות טיפול. רפואת הילדים במרכז רפואי העמק היא מהטובות בישראל. מהרגע שמגיעים לחדר מיון, זה כאילו שיש כאן בית חולים שהוא רק לילדים. וכולל מחלקות, יחידה לטיפול נמרץ ומרפאות מכל התחומים. היחס שנותנים לך למשפחה, צריכים משהו, עזרה, מה שצריך, הכל הכל, נותנים לך ממש את הטופ. כדי שזה לא יהיה מפחיד כל כך כמו שנחשב בית חולים, אז אנחנו משתדלים לשוות לו אווירה שהיא קצת דומה לגן ילדים. שיהיה מקושט וצבעוני, ולהשיח את הדעת עם כל מיני אמצעים. ברגע שילד רואה אותנו, מתחילים להתעסק עם משהו אחר לפני שהוא ישנו, מתחילים להפריח בועות. לעשות דברים כאלה, אנחנו כבר מוצאים איזה מכנה משותף. גם ההורים מתחילים בדרך כלל לחייך. במחלקות הילדים פועל צוות רב-תחומי, שבשפת הילדים זה כמו קבוצת כדורגל שבמקום לבעוט לשער, הם מרפאים ילדים. קשר עם הילדים הוא מאוד מאוד חשוב. כשיש אינטראקציה טובה עם הילדים, הטיפול בדרך כלל מוצלח הרבה יותר. בשנים האחרונות יש יותר ויותר ילדים שחולים במחלות כרוניות. הילדים האלה מגיעים לטיפולים במרפאות או במחלקות בבית החולים, וכל הרופאים והליצנים כבר חברים שלהם. מתוך מטרה ללוות אותו ולהגיע למצב שהוא יהיה בוגר בריא עד כמה שאפשר, בוודאי נפשית וגם גופנית. בבית החולים פועל גם בית ספר שמיועד לילדים המאושפזים, והוא חשוב בעיקר לילדים שנמצאים כאן זמן ממושך. להיות חולה בבית החולים זה לא מצב נעים, אבל אמא אומרת שלפחות כאן אנחנו בידיים טובות.